מבט חדש על פורים, על המגילה. מתאים לכם? כן. יפה. השיעור הזה הוא שיעור בהתהוות. זה אומר שאם תוך כדי שיעור עולה לכם איזה רעיון לחזק או להקשות, זה בסדר גמור. נעשה את זה כמו בית מדרש, כל שאלה תתקבל ברצון. והסיפור הוא שיש הבדל מהותי בין הקליפה לבין הקדושה, והוא מאובחן בהבדל שבין לקחת או לתת. ואחרי שקבענו את הכותרת הזאת, אנחנו נוכל למצוא אותה בהרבה הזדמנויות, ואני חושב שההזדמנות הראשונה שאנחנו יכולים למצוא אותה במגילה, זה שהתכונה של המן היא לקחת, והתכונה של הקדושה זה לתת, של מרדכי, של אסתר, של עם ישראל. ואחרי שקבענו את הכותרת הזאת במגילה, בוא נמצא אותה בפנים. איפה אנחנו מוצאים אצל המן את התכונה לקחת? אז כמובן הדבר הראשון זה הגזרה שלו. הגזרה של המן זה לא רק להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער והזקן, טף ונשים ביום אחד, אלא שזה סיומת. ושללם, לבוז. זאת אומרת, אנחנו בסוף לוקחים את כל הרכוש שלהם, וזה חלק, כאילו מה האופציה נוספת? אם הרגת את כל היהודים והשמדת אותם, אז מה הרכוש שיעמוד שומן וירכיב? ברור ששללם לבוז. אז מה הוכרחת לכתוב את זה כחלק מהגזרה? ללמדך שאצל אצל המן, הנושא הזה הוא נושא מרכזי, נושא הרכוש. נושא הרכוש של אנשים זה, אולי זה אפילו לא מוטיבציה. חלק מהמוטיבציה של כל התלמידים של המן, זה שללם לבוז, זה שאנחנו נוכל לבזוז את הרכוש של היהודים. הרי ליהודים יש כידוע המון כסף, כל הכסף שלו וכו', כן? אז נבזוז אותם. אי אפשר שלא להתעלם מההקשר של ימינו, כמובן, שכשאנחנו מדברים על הנאצים, אז מה בדרך כלל כולם מזכירים? 6 מיליון יהודים שהם הרגו. מבחינתנו זה מתחיל בזה וזה מסתיים בזה ושלום, וכל השאר לא רלוונטי. אבל זה לא רלוונטי מבחינתנו. מבחינת הרייך, מבחינת התוכניות של ועידת ונזה, מבחינת התוכניות של הרייך הנאצי, עיסוק לא מבוטל בכל התהליך של השמדת היהודים, היה שללם לבוז. סיפר לי מישהו שהוא ראה דין וחשבון, שהוציא רייכסטאג, כמה הם מפיקים מכל יהודי שמת. כמה מהשערות שלו, כמה מהבגדים שלו, כמה מהרכוש שלו, כמה מהבית שלו, כמה מחשבון הבנק שלו, כמה מהתכשיטים שלו, כמה משיני הזהב שלו. כאילו מבחינתם, כל הסיפור המפורסם על הסבונים, הוא לא יושב על ריק. הוא יושב על כך שאצל הגרמנים זה היה תעשייה שלמה. כולנו מכירים את הרמות הנעליים, והרמות המשקפיים, והרמות הבגדים, והרמות הזהב, והרמות הזה. כשהם גירשו יהודים ממקומות מגוריהם, הם דאגו מיד לרשום ולתעד את הבזיזה שהם בוזזים את היהודים. זאת אומרת, הפללם לבוז היה חלק אינטגרלי מההוויה. לקחת, בלי שום נקיפות מצפון, ללכת ולבזוז את היהודי. אה
למה? למה הבזיזה הזאת היא חלק אינטגרלי מהמהותי מהיטלר, מהמלאק? למה זה כך אינטגרלי? אז כדי להבין את זה, צריך פשוט ללכת לספר שלו. יש ספר שאני מניח שאף אחד מאיתנו לא קרא אותו, מיין קאמפ. והספר הזה הוא מתאר את, את בסיס האידיאולוגיה שלו, שאגב הוא הלך איתה עד יומו האחרון. ומה הייתה האידיאולוגיה שלו? אנחנו יודעים כולנו. שהוא אמר, המלחמה שלי היא מלחמה ביהדות יותר מאשר ביהודים. היהודים הם בגלל שהם נושאי דבריה של היהדות. ומה האסון לדבריו ביהדות? הוא טען שהיהודים הצליחו להחדיר את הרעל של היהדות בתוך התרבות האנושית, בתוך הנצרות, בתוך האסלאם, מינה לכל העולם. והוא חייב לעקור את הרעל הזה. ומבחינתו ייקח 1,000 שנים לעקור את ההשפעת הזדון של היהודים על תרבות העולמית. כי התרבות של היהודים היא מחריבה את התרבות העולמית. אוקיי, אחרי ההקדמה המזוויעה הזאת, מה התרבות של היהודים שהיא מחריבה את התרבות העולמית? המצפון. הוא קרא לזה, קוראים לזה דרוויניזם תרבותי, כך קוראים לזה. דרוויניזם תרבותי. דרוויניזם תרבותי. זאת אומרת, אני אסביר. מה שהוא הסביר? הוא אמר ככה. בעולם, כולנו מכירים את דרווין, מה שגורם את ההתפתחות של העולם על פי דרווין, זה שהחזק טורף את החלש. ואז נוצר איזשהו ברירה טבעית של חזקים מנצחים. אם החזק יהיה רחם על החלש, כן? אז העולם מתפתח. הוא אומר, היהודים, בגלל שהם היו חלשים, אז הם המציאו מושג שנקרא רחמים, והמציאו מושג שנקרא חסד, ובאופן הזה הם יוכלו לשרוד. עכשיו, המושגים האלה של חסד ורחמים, הם הורסים את ההתפתחות של העולם, של האנושות. עד כאן, ברגע אחד, מה שנקרא בכפית, עיקרי הגיגיו התרבותיים של היטלר. ממילא כל החסד והרחמים זה יסוד הרסני. עכשיו תיקחו גרמנים עצוב, וואלה, תשמע מאוד הגיוני. היהודים הם נגד הטבע האנושי, נגד חוקי הטבע, או מה שאנחנו קוראים בעברית, נגד חוקי הג'ונגל. כן, שהצודק הוא החזק. אין, כל המושגים שצודק זה מי שזה שלו, צודק, זה לא קיים, זה עיוות לפי דעתו. לכן, מי שלא לוקח, מי שלא שודד, מי שלא עושק, הוא העקום. כשגרמני היה גונב, כן? אז היום אמר לשם ייחוד קודשי ביחוד שכינתי, הרי אני בא לגזוז. לקיים את המצווה, זאת המצווה, המצווה לגזול. הגזלה היא לא... זה שאני מצליח לעשוק את השיער של היהודי שהושמד בתאי הגזים, וזה אני מקיים את, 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 את התרבות של היטלר. שאני עשקתי ממנו גם את התמונה שלו, וגם את החשבון בנק שלו, וגם רימיתי אותו, וגם שגעתי אותו, הכל זה, הכל זה מצווה. לכן הם קראו אגב לעצמם חיה צהובה. זה היה הכינוי שהם כינו בו את עצמם. מה? חיה, אנחנו חיות. אנחנו בני אדם, אנחנו חיות מפותחות. כמו שהחיה בג'ונגל טורפת, אין לה שום זיק של רחמים להריג שהוא טורף את הכבשה. וכן, אז גם אנחנו טורפים. אנחנו חיות טורפות. המחשבה שאדם יש לו צלם אלוקים, משהו אחר, זה הכל רעל יהודי שהוחדר לתרבות האנושית, וצריך 1,000 שנים כדי למחוק אותו. התרבות היהודית היא בדיוק להפך. עולם
חסד ייבנה. אנחנו רואים את כל העולם כולו כחסד, כנתינה, כי אנחנו רואים את העולם כולו כהוויה אחת, לא שיש פה הוויות שונות, יש פה מרקם אחד. ממילא, כשאני נותן לחברי, זה כמו שאני נותן, זה כמו שיד ימין עוזרת לי יד שמאל. כשאני מכה את חברי, זה כמו שיד ימין מכה את יד שמאל. אני רואה את העולם כולו כמרקם אחד. וממילא כל היחסים, כל מערכת היחסים, בין יש לי אישה, בין אב לילדיו, בין איש לרעהו, הם יחסים של אהבה, ואהבת לך כמוך. כי באמת השם אלוקנו, השם אחד הוא שמו אחד. זה השקפה מנוגדת כותבית להשקפה המלכית, שמתייחסת לעולם מנקודת המבט של האריה. כאילו, אימצנו את זווית הראייה של האריה. וזה הנקודה הנאצית, והנקודה היהודית היא, אימצנו את זווית הראייה של אלוקים. כשאלוקים ברא את העולם, אז הוא ברא אותו כמרקם. כן? העץ לא יכול להתקיים בלי הגשם ובלי השמש, והפרחים לא יכולים להתקיים בלי הפרפרים, והפרפרים בלי הפרחים, והכל למעשה הוא מרקם אחד, והים לא יכול בלי היבשה, והיבשה לא יכולה בלי הים, וכן על זה הדרך, הכל הוא מרקם אחד, וגם האנושות היא מרקם אחד. ולכן היעד של היהדות זה לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא למודד מלחמה, לא רק ברמת הבני אדם, אני ושכני, או אני ועמי, אלא גם אני, גם אני והאנושות, או גם אנחנו והחי והצומח והדומם. אנחנו אמורים לשמור על העולם, העולם אמור לשמור. אנחנו חלק ממרקם. הכל זה מרקם, שמיים, הכל מרקם אחד. זאת השקפת היהדות. ממילא, זה מתבטא בעובדה שהמצווה הכי בסיסית בפורים זה לשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. זה גם מתבטא בעובדה שבגזרה המתהפכת, כשאנחנו קוראים את הגזרה המתהפכת, אז הגזרה המתהפכת של מרדכי ואסתר היא כמעט מילה במילה מהגזרה המתהפכת של המן, חוץ מהמילים האלה. זאת אומרת, אם אנחנו נפתח רגע את מילת אסתר, אז במגילה של, בגזרה של המן, כן? כתוב... להשמיד, להרוג ולשלוח ספרים, לשלוח ספרים ביד הרצים לכל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12, חודש אדר ושלה נבוז, זאת הגזרה. כשהגזרה מתהפכת בכף ג' סיוון, כן? אז כתוב שזה מתהפך, מה כתוב? נקרא לכם את הראשון. אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד לנפשם, להשמיד ורוג ולאבד כל חיל עם ומדינת שרים אותם ותחת משיב שלם לבוז. בגזרה של אחשוורוש גם כתוב שלם לבוז, כן? ובפועל, כן? אז כתוב, פעמיים כתוב. נקלו היהודים בהראיהם בחומת המלך, ויקו באויביהם מכת חרב ורגל ודן, ובביזה לא שלחו את ידם. גם למחרת, כשהם מקים 500 איש בשושן, שוב כתוב, 300 איש כתוב, ובביזה לא שלחו את ידם. פעמיים זה מוזכר, גם ביום הראשון, גם ביוד ג' וגם ביוד ד' אדר, למרות שהגזרה הייתה אותה גזרה, כאילו העתק של הגזרה, את זה לעומת זה עשה אלוקים, הם מקפידים לא לבזוז, כדי להדגיש את השוני המיוחד שיש בינינו לבינם. אגב, השוני הזה מתחיל גם קודם. הוא מתחיל גם כן אצל המלאק.
כן? מה הייתה הגזירה שעליה נפל שאול? שאומר לו שמואל לשאול, כשאתה נלחם בעמלק, כן? אל תיקח סיכה. אל תיקח סיכה. כי כל הקליפה שלהם זה לקחת. אתה רוצה לנצח אותם? אל תיקח. ושאול נופל בזה שבכשר חמל העם, על מיטב הצון ועל הקרים, הוא אמר לו, נסכלת, הפרת את דבר השם. אל תיקח. מה היה התכונה של עשיו מול תכונתו של יעקב? זה היה הבדל. אבל דווקא אם הדבר שהכי קשה להם זה לקחת ואז אתה לוקח, כביכול אתה אמור לנצח, כי זה הקושי שלהם. בדיוק. אם אתה לוקח, אז אתה כאילו העתקת, לקחת גם את התכונה, לא ניצחת, הם ניצחו אותך. הם ניצחו אותך ברגע שאתה אימצת את התכונה שלהם, אז זה המלכיות, המלכיות זה תכונה. כן? לא, הנקודה שאנחנו באנו לעולם הזה לתת, לא לקחת. אדם בא לעולם הזה כדי להביא ברכה לעולם. אז בעולם יש שתי צדדים. יש בעולם הזה, עד היום זה ככה. יש כאלה שכל היום מחשבתם איך לגנוב, ואיך לעשוק, ואיך לקחת למישהו את מה שיש לו. כן? ויש מחשבה שאומרת לו, איך אני נותן לאנשים? עכשיו, זה לא מפנה כמה אתה עשיר וכמה אתה עני. יש אנשים שהם עשירים, שכל מיני חושבים איך לאסוף ולכנוס. ולרשע נתן אלוקים עניין לאסוף ולכנוס, זה נאמר על המן. שהוא מספר לכולם את כבוד עושרו ורוב בניו, כמה אנשים יש לו, כמה ילדים יש לו, כמה כסף יש לו. כן? הוא כל היום בלקחת, עסוק בלקחת. כן? לקחת הוא גונה מפה, הוא גונה משם, אז הוא עשיר. איך אדם נהיה מילרדר? איך הוא נהיה מילרדר? פעם עשיתי חשבון, כמה היה רכושו של המן. בערך כמו של צ'אבס. בערך. צ'אבס כמה רכושו אתם יודעות? צ'אבס, נשיא ונצואלה שמת, עליו השלום. הקודם. הרי בנצואלה, סיפרנו לכם פעם, יש אוצרות נפט אדירים. ואנשים שמה, השנה רק איבדו כולם במשקלה מחמת רעב. ממוצע באוכלוסייה, כולם איבדו, כל אחד איבד 8-9 קילו. כי אין, הסופרמקטים זה מדפים ענקיים ריקים. לא לחם, לא חלב, לא פתיתים, לא אורז, לא גבינה, בטח לא בשר. אז איפה כל הכסף הולך? מישהו צריך כסף, נכון? צ'אבס היה הנשיא. לקח לעצמו 54 מיליארד דולר. מה תעשה עם זה? מה תעשה עם מיליארד? מה תעשה עם חצי מיליארד? מה תעשה עם זה? אז הוא מת בסוף מסרטן, כן? עם ה-54 מיליארד דולר. והעם שלו אוהב, כי הוא... תגיד לבן אדם, אחרי 50 מיליארד לא סבת? קח 4 מיליארד, תן לאשים לאכול. תקנה בזה חיטה, תביא לאחל למדינה שלך, שיהיה לאשים מה לאכול. הוא מסוגל? הוא לא מסוגל, למה? כי המוח שלו מחויל על לקחת. הוא היה סבא ב-54 מיליארד? סתום מישהו לא היה סבא. בא אחריו ומדורו, נהיה יותר טוב, אותו דבר. אנשים מתים מרעב. בתי חולים, אנשים אין להם תרופות. לקחת, לקחת. שמה? זה תכונה עמלקית, עשבית. אחד התכונות הבסיסיות שהיה לגרמנים בכל מקום שהם הגיעו אליו, זה לשדוד את הזהב שיש שם. מוכר הסיפור שהיה בטוניס. מכירות, לא מכירות. טוניס, כשהם הגיעו לשם, הגיעו לקהילה היהודית שם, בג'רבה, אז הם, ביום הראשון שהם הגיעו, הם אספו את ראשי הקהל, ביניהם היה רבי חלפון הכהן, אמר להם, אמרו לו, אנחנו רוצים עכשיו, לא זוכר את הכמות המדויקת, 30 קילו, 50 קילו זהב. 50 קילו זה המון כסף. אמר להם הרב חלפון, בסדר. הלך, אסף את כל הקהילה, אמר להם, האנשים האלה הם רעבים. הם רעבים. כל אחד ייתן את כל התכשיטים, כל העגילים, לא ישאיר בבית שלו גרם אחד זהב. כך היה. לא הייתה ילדה עם טבעת, עם עגיל, אישה, שרשרת, סמי, הכל, כל הזהב, לקח את הכל.
הביא עליהם, הם נרגעו, לא פגעו בקהילה היהודית, הם קיבלו אותם, ברור שהם תכננו בעתיד כאן לפגוע, אבל עד שהם תכננו ועד שזה, הם כבר הסתלקו מג'רבה, וככה הקהילה ניצלה. סיפור, אני מספר אותו בסיפור, מספר אותו בקיצור, ככה יד רכם, כל מקום שהם מגיעים, הגיעו לצ'כיה, לקחו את הרכוש שלה, הגיעו לצרפת, לקחו את הרכוש, כל מקום ש... זה שלעולם לבוא, זה לא... אידיאולוגיה. לבוז. זה אידיאולוגיה נוראה, שהיא קיימת, שוב, אני אומר, עד היום. משטרים רצחניים, זה התכונה שלהם. לבוז, לבוז, לבוז. בעוד שאצלנו, השאלה המרכזית היא בכלל למטה עשיר, גם אתה אדם העני שבעניים, אין לך פרוטה לפורטה, אתה חייב ומצווה צדקה. איך אין את הצדקה אם אין לי כסף? תן חיוך. תן חיוך. תן מילה טוב. תעזור לבן אדם. תעביר אותו את הכביש. דבר על ליבו. זה לא משנה אם יש לך או אין לך. אין שום רלוונטיות. כי יש כאלה שיש להם ונותנים, יש כאלה שאין להם והם רעבים. יש כאלה שאין להם והם לא נותנים, יש כאלה שאין להם והם נותנים. זה לא תלוי כסף כמה יש לך, ולא תלוי שום דבר אחר. תלוי תכונת נפשית. אתה מתכונת נפש של יעקב, או ההפוך. מתכונת נפש, אדם צריך לאמץ לעצמו. שוב, מאיזה נקודת מבט אני מסתכל על החיים? נקודת מבט של חיה טורפת, או נקודת מבט אלוקית? את מה אני מפעיל בתוכי? את הצד האלוקי שבתוכי אני מפעיל? ואז אני אוהב את כולם, ואני אוהב את הצמחים, ואת בעלי החיים, ואני אוהב את הכל. אני אוהב את כולם, אני אוהב כל בן אדם, אני אוהב כל דבר. אוהב את כולם. יש, היה יהודי בצפת, צפת, ירושלים, ארץ ישראל, פקיעין. אחד האנשים המדהימים ביותר ששמעתי אי פעם, לא הכרתי, אבל שבעיניי הוא איש פלא, זה מנחם מנדל מויטבסק, יש לכם פה בתיאור של עולם החסידות, אז אתם רואים אותו תלמיד של המעל שם טוב, ממש תלמיד ישיר שלו. היה אמור להיות הממשיך במקום המגיד ממזריץ', במקום אדמור הזקן, הוא היה אמור להיות הממשיך לבעל שם טוב, והוא החליט לוותר. הוא בדיוק לוותר, להמשיך את החסידות של הבעל שם טוב בארץ ישראל. הוא עלה לארץ, איש פלא, עם 300 חסידים. מכיוון שפה היו רק 300 חסידים, וכל ה-300 אלף או 3 מיליון היו ברוסיה הלבנה ובפולין, אז למעשה בפועל מי שהיה ממשיך לבעל שם טוב היה המגיד ממזריץ', לא הוא. אבל לפני שהמגיד נבחר להיות המגיד, הוא היה נבחר, הוא היה גדול חסידיו של הבעל שם טוב, גדול ה... הוא כותב שאדם צריך לאהוב את כל הנבראים, אפילו את הרשעים. יש כאלה שלא יכולים לקרוא את המשפט הזה, אבל מה לעשות שזה מה שהוא כותב. תחשבו, המנחם מנדל מויטבסק הגיע לארץ באיזה מציאות כל כך הזויה. 300 חסידים שעולים לארץ, זה היה... העלייה כנראה הכי גדולה שהייתה בזמן חורבן הבית, כן? זה לא יאומן המציאות הזאת. ולאיזה מציאות הם הגיעו? מה היה פה? קדחת מלאריה, טורקים, ערבים, בדואים, מה היה פה? מציאות מאוד קשה. הם התמודדו פה עם קשיים אינסופיים. איך אתה יכול להיות בלב מלא אהבה לכל הנבראים? איך אתה מסוגל בכלל להיות במציאות הזאת? הייתי מצפה שיהיה לב מלא עצבים על כל המציאות. אפילו על השמש הזורחת. אבל לא. הוא לא לב מלא עצבים על כל המציאות. לא כל דבר שזז מרגיז אותו. אלא כל דבר שזז משמח את לבבו. הוא מלא אהבה לכל הנבראים. אפילו לרשעים. מתפעל להם שיחזרו בתשובה. אנחנו מבינים שזה תלוי לב. זה לא תלוי שום דבר אחר. זה תלוי לב. וזה המאבק שיש במגילה בין מחשבת המן למחשבת מרדכי ואסתר.
להעביר התראת המן הגגי. זה לא התאמה, המן כבר מת. להעביר התראת המן, את, את האידיאולוגיה שלהם. זה האידיאולוגיה הנוראה המחריבה שיש. והיא מתחילה כמובן מיעקב ועשיו. שעשיו כתוב מה היה עניינו. אז יש, לו, יש שם שתי תכונות שחזל מציירים על עשיו. תכונה אחת שהיה צד נשים מתחת לבעליהם. זאת אומרת, הולך לגנוב את לאדם את הדבר הכי יקר לו, את אשתו. כאילו, מה? חלס. מה חסר לך? מה הדבר הזה? והדבר הפני שהוא היה גזלן, כן? לצוד סייד להביא. אם הצלחתי לצוד, לצוד, לא הצלחתי לצוד, אני אקח, אגנוב. כן? אין לו שום... שום מניעה, שום סנטימנטים, לקחת, לקחת, לקחת. זה נורא, נכון? אבל עכשיו זה ככה חד וברור לכם, מול העיניים, את המן מול מרדכי ואסתר, איך שהיא מוסרת את נפשה למען עם ישראל, כאשר עבדתי, עבדתי, נכון? היא כולה נתינה, לתת, לתת, לתת. היא מחנכת את עם ישראל לנתינה, כנגד מחשבת המן, כנגד רעת המן האגגי. שהכל זה לקחת ולקחת ולקחת. עד כאן, סגור? שלב הבא. כן או לא? אני רוצה לבשר לכם בשורה טובה. העולם הוא במגמת ניצחון. זאת אומרת, יש בעולם אנשים שלקחת. גזול, לשדות וכו'. אבל התרבות העולמית היא לא תרבות של לקחת. היא תרבות של לתת. ברוב מדינות העולם יש היום מושג שנקרא לתת. זאת אומרת, לתת חינוך לכל ילד, כן? לתת אוכל לכל מי שאין לו. לטפל בילדים, לטפל בזקנים, לטפל בנכים, לתת, קצבת זקנה, קצבת נכות, קצבת שארים, לתת. היום הממשלות העולמיות הן במגמת לתת. בעוד שבעבר הממשלות העולמיות זה היה במגמת לקחת. מאיפה לומדים את זה, אגב? מהילדים. אה? מהילדים. מאיפה? מהילדים. ממי? ממגילת אסתר. מה הפרק האחרון של מגילת אסתר? פרק י' מגילת אסתר, מה הוא? איך הוא מתחיל? וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים. כאילו, חלס, מי זה מעניין? שם מס, לא שם מס. זה בא לומר לך, כאילו זה העניין שלו. מה עשה אחשוורוש? האם הוא בנה גשרים? האם הוא פיתח את העולם? מה הוא עשה? עשה מס, ובכסף הזה מה הוא עושה? משתה. כאילו חלס, מה עשית? לקחת את כל האנשים היפות במדינה אליך. נו, לא רציתי, בדקת את האישה, לא מצא לכם לך, מה אתה עושה? משאיר אותה אצלך. לקחת. כבר אמרת שחשברוש ואמן, זה אותו דבר. שניהם אותו אופן. אולי הוא לא כזה רשע כמוהו, אבל החשיבה הבסיסית שלו זה לקחת. לקחת. אנחנו בעולם הפוך. בעולם היום, לא רק היטלר נפל. היטלר נפל וכל מחשבת היטלר נפלה. זאת אומרת, כל החשיבה שאומרת, אני אשדוד מדינה אחרת. כי אני חושק בכספה. היא לא לגיטימית בעולם. אני זוכר כשמלחמת המפרץ, איך היא התחילה? התחילה בזה שסדאם חוסיין חשק בכסף של קווית. קווית זה נסיכות שיש לה הרבה נפט. הוא אומר, מה הצדק של הקווית אם יהיה נפט ולי לא יהיה נפט? אני ארוץ את הנפט שלהם. והשתלט על קווית. אמרו לו, מה זה הדבר הזה? מה זה? מה אתם מתרבים בעניינים הפנימיים של הערבים? שהוא בצד, שקט, אני רוצה לשדוד מישהו, מה? כאילו, מה עניינכם?
אמרו לו, זה בטח ענייננו. והתחילה, כך התחילה מלחמת המפרץ. אתה לא יכול לשדוד מי שבא לך. אין דבר כזה. אין דבר כזה, לא מקובל. בעולמנו היום לא מקובל. ואם תעשה את זה, תקבל צ'פחה. בסוף, תלוי סדאם חוסיין. אתה לא יכול, אין לך רשות. זה לא שאין אנשים בעולם שעניינם הוא לאסוף ולכנוס. יש. אבל זו מציאות שהעולם כבר לא מקבל אותה. היטלר, המחשבה הנאצית היא לא מחשבה לגיטימית. לפני כמה דורות, גם שהיה מחשבה, גם שהיה אימפריאליזם. דהיינו שצרפת ואנגליה, ורוב מדינות אירופה, גרמניה, הולנד, הלכו וכבשו מדינות ועשקו אותם. זה לא היה, אבל ההסבר, מה היה ההסבר הלגיטימי? כאילו, מה נתן לגיטימציה לאנגליה לכבוש את הודו? אז מה הם אמרו? אנחנו כובשים את הודו לא בשביל לעשוק את הודו, חלילה וחס. אנחנו כובשים את הודו בשביל להפיץ שם את בשורת הנצרות. אנחנו כובשים את אפריקה בשביל... אז תמיד הם דאגו שבכל משלחת של כיבוש של מדינה שהם כובשים באפריקה או במזרח הרחוק, הם יביאו איתם מיסיונרים נוצרים להפיץ... זה לא, אין לנו שום עניין כלכלי, אנחנו לא באנו לעשוק אותם, להפך, באנו לפתח אותם. אגב, הם משקים, כן? אבל העושק היה על הדרך. זה לא היה עושק לשם עושק, כי הם הבינו שעושק לשם עושק לפני היטלר לא יעבור באוזניים, גם לא של עצמם. זה לא יעבור. מה הייתה מלחמת העצמאות של אמריקה מול אנגליה? על זה, מסתי קוראו לזה. מה זה מסתי? אמרו לה האנגלים שהיו האימפריאליסטים בארצות הברית, וארצות הברית הייתה למעשה מושבה בריטית, כן? אמרו לבריטים, אתם עושקים אותנו או עוזרים לנו? ברגע שהבריטים נתנו מס שלמעשה עשק את האמריקאים, האמריקאים פתחה מלחמת חירות מול האנגליה, הם השתחררו מהשלטון האנגלי, כי לא מקובל שאתם תעשקו אותנו. אתם רוצים לעזור? תפדל, לעשוק, לא? זאת מלחמת החירות, זה הפסל החירות שיש היום. על מה היה ויכוח? על זה? העולם היום לא מוכן לקבל עושק. בשום מערכת. לא מוכן לקבל עושק, זה לא שאין. אבל זה אומר שזה פשוט ירד בכמות, כמות העושק העולמית ירדה פלאים ממספרים מבהילים למספרים מצומצמים. ודאי שיש עושק. יש, לך לבית סוהר, ותראו שם כמה אנשים שניסו לעשוק, ותפסו אותם, תפסו אותם לבית סוהר. יש גם עושק לצהרון לבן, יש עושק לצהרון כחול, כל מיני עושקים יש. אני רוצה לומר, יש ודאי מה לשפר, אבל המציאות בישראל היא היום... שהיא פורחת כלכלית, וגם הפרט פורח כלכלי. מה זה פורח כלכלי? יש קצבת זקנה, יש קצבת שארים, שהיא לא בשמיים, כן? אבל היא קצבה שמי שלא אף על עצמו יכול לחיות איתה. מה זאת אומרת לחיות איתה? יהיה לו לחם, ומים, וסמון להתרחץ. זה מה שיהיה לו, כן? הוא לא ימות מרעב. אם אדם משתגע, זה משהו אחר. יש חברות שגם ידאגו לו לדיור, וגם עזרה בשכר, ידאגו לו. אני לא אומר שזה המקסימום, אולי אפשר לעזור לו יותר, וזה בסדר גמור. אבל הבסיס של המדינה כמדינה, היא שאף אחד לא ימות מרעב. אני לא אתן לו קרמיקה, ולא אתן לו מרגרין, ולא אתן לו חמאה. אבל מרגרין הוא יקבל. זאת אומרת, זה הבסיס של המדינה. זה, לעומת מה שהיה לפני 100 שנה, זה שמיים וארץ.
יש בירושלים, לא יודע אתם מכירים, יש שני בתי יתומים גדולים. אחד דיסקין ואחד ויינגרטן. דיסקין זה לבנים וויינגרטן זה לבנות. הם נבנו לפני למעלה מ-100 שנה, אולי 100 שנה. בתקופה שאם יש ילד יתום, כן? אז הוא נזרק לרחוב. מי יטפל בו? אמא אבא חלה ואמא חלתה, כן? אז מי יטפל בילד? הוא לא יכול לסיים שכר דירה, אז מה קורה איתו? בא בעל הבית, מוציא אותו, שם אותו ברחוב. מה כל הילדים ברחוב? אז זו, אה? הממשלה הטורקית לא יכולה, לא ראתה את עצמה מחויבת לטפל בילדים. זה 100 שנה, לא הרבה. ילדים ברחוב. הולך הרב דיסקין, מסתובב בעולם, אוסף כסף, בונה בית יתומים. יש בית יתומים בקריית משה, ענק. מתחם של, לפי דעתי, 5,000 מטר. משהו ענק. מולו יש בית יתומות, בנה אותו ויינגרטן, היה גם כן יהודי צדיק. לטפל ביתומות. שלא יזרקו לרחוב. היום תגיד דבר כזה, ודאי, המדינה מטפלת בזה, מה זאת אומרת? בוקר טוב אליהו, היום המדינה מטפלת בזה, לפני 100 שנה המדינות לא טיפלו בזה בשום מקום בעולם. לא ראו בזה חובה שלהם. היום, מה שהרב דיסקין והרב ויינגרטן עשו, היום אנשים רואים את זה כמשימה. בתי זקנים. בתי זקנים, מה זה בתי זקנים? מה שנקרא בית אבות היום, כן? בלשון מכובסת. מחוברת, מכובדת, כן? זה מטפלים בזקנים שלא יזרקו לרחוב. פעם לא היה דבר כזה. פעם זקן, נזרק לרחוב. מי יטפל בו? הממשלה הטורקית, הסולטן? מה עשה הסולטן? רק דבר אחד, שדד את האנשים. מה הוא עשה? בנה פה איזה כביש אחד? לא. טיפל בקדחת? גם לא. טיפל בשודדים? גם לא. רק לקח מס, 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 כמו אחשוורוש, כן. כן? מקבל את הכל. מקבל את העובדה שיש עדיין עוולה, הוכחה שהמשיח לא בא. ברור, אבל אני רק רוצה לדבר על מגמה שהעולם, רק לעשות צילום מצב של היום, מול צילום מצב של לפני 100 שנה, שזה מרחק שמיים וארץ. שזה בא לומר שהעולם זה לא רק בישראל, בעולם כולו, כן? המחשבה, ההבנה היא, אני צריך לדאוג לחינוך ילדים, אני צריך לדאוג לרווחה של ילדים, לרווחה של זקנים, של נכים, של קשישים, זה תפקידי. יש רפואה ציבורית, יש ביטוח לאומי, יש. זה לא רק בישראל, אולי בישראל זה טיפה יותר מפותח, אבל זה יש שקיים בכל העולם. לבוא לומר שזה לא מושלם, ועדיין יש מכל שמנצל את ה... ודאי שיש. יש פה ויש בכל מקום בעולם. אבל המחשבה הגלובלית היא מחשבה של חסד, של לתת, ולא מחשבה של לקחת, כמו של המחשבה הנאצית. זהו. יעקב יצח את עשיו, זה הרעיון פשוט. אגב, איך יעקב נצח את עשיו? שולח לו מתנות, נכון? שולח לו מתנות, ואיך הוא שולח את המתנות? שולח אותם, כאילו, מכה מכה, נכון? ורווח תסיבו בין עדר ובין עדר, למה רש"י אומר? כדי לנפח לו את המתנה. שעשיו יראה את המתנה, לא יראה אותה, בום, מכה אחת של 550 ראש, צאן בקר, גמלים, כבשים וכו'. יש לך קבוצה ורווח, וקבוצה ורווח. מה זה אמר דל בין קבוצה ורווח לקבוצה ורווח? כן? שהוא, עשיו, כל פעם נוגעים לו בעצב הכי חשוף שלו. העצב הכי חשוף שלו זה לקחת. אמר ליעקב בשביל לקחת, כך. כך. עוד כך, עוד כך, עוד כך, עוד כך, עוד, עוד, עוד. כך, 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 כך. ייבש אותו. ברור? זה ממש, זה ממש, מה שאני אומר לכם, זה, זה, זה היסטורי, זה גלובלי. רואים את זה או לא רואים את זה? זה פשוט צועק, נכון? צועק. זה
כל המגילה. מתחילתה ועד סופה. מהפרק א' עד פרק י'. כמובן שיש עוד פרספקטיבות אחרות למגילה, זו לא הפרספקטיבה היחידה, אבל אפשר לקרוא את כל המגילה מהמשקפיים האלה. וזה הכל תכונת נפש. איזה תכונת נפש אנחנו מסגלים לעצמנו? חכמינו אמרו שכשאדם עוסק בצדקה, העולם נבנה על זה. עולם חסד ייבנה. כן? שלושה דברים, העולם עומד וכו'. זאת אומרת, זה עולם שהוא, זה בסיס גם בהתנהגות שלך. לא רק שאלוקים ברא את העולם במידת החסד. אלא העולם עומד על תורה ועל עבודה ועל גמות חסדים, וזה שאתה עושה חסד. אתה כל היום יושן עם חסד, קיים עם חסד, מפלל עם חסד, הכל היום אתה בחסד. במגמת חסד. מגמת החסד הזאת היא כל כך חזקה שהיא מצליחה לרסק את מגמת הלקיחה של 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 עשיו. זה הייתה הגאונות של יעקב. ולכן שוב, כששאול טועה ולוקח מעשיו, מעמלק במקרה הזה, הוא נכשל. ולכן הגאונות של מרדכי ואסתר זה, הוא בביזה שלחו את ידם. מה זה בביזה? הגמרא אומרת, מניין שאסתר נכתבה ברוח הקודש? מהפסוק הזה. איך אתה יכול לדעת שב-127 מדינות אף אחד לא לקח סיכה? איך אתה יכול לדעת? שאלה קשה, לא? שאלה יותר קשה, איך אתה יכול לחנך יהודים ב-127 מדינות לא לקחת סיכה? הגזרה אומרת, מותר לך לקחת, זה חוקי. כך, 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 מה קרה? תמונה יפה, כך. טבעת קטנה, כך, מזכרת מהזה, מפורים. כך. קח איזה בגד אחד, קח. לא. לא שלחו את ידם. הם קלטו את הפוינט. מכיוון שזה לא היה מאבק, שם לא היה מאבק עם המלאק. את מצרים המאבק לא היה עם המלאק. הקליפה הזאת זה קליפת המלאק. המלאק זה קליפה לקחת. קודם רק לקחת. זה קליפת אמן, זה קליפת עשיו, קליפת היטלר, קליפת, קליפת איראן. איך אפשר לדעת מי מהגויים או המלאק ומי לא? ההבדל המהותי זה שאלת מפתח, אגב, בהלכה. הכלל בזה הוא מי ששונא את ישראל בעצם. זאת אומרת, שנאה חסרת היגיון. ערבים, הם לא שונאים אותנו שנאת חסרת היגיון. יש לנו ויכוח. יש נושא לוויכוח. אז זאת אומרת, יכול להיות שהם ישמעאלים, יכול להיות שהם לא יודע מה. כן? מי ששונא אותנו בלי היגיון. לא התעסקנו עם איראן, אין לנו גבול משותף. אין לו ויכוח על איזה מטר מרובע. על מה עשינו לך? מה עשינו לנאצים? מה עשינו להמן? כלום. זה שם עוד, אחד לא קורא, ושאתה חווה לו, זה סיבה להשמיד את כל היהודים, ואחרי בכל דבר הלך, ולא... מה? בטח. הנאצים המלך זה נקודה, זה עובדה, זה שאלה בכלל. אני צריך לדעת שיש הבדל. קודם כל, הרגו שם את ראשיהם. יש את הסיפור המפורסם, הרי, שמשפטי נירנברג, מוכר הסיפור, לא? משפטי נירנברג, כשתלו את עשרת הפושעים, כאילו הראשים של המפלגה הנאצית, במשפט שהיה אחרי המלחמה, בשנת תש"ה, אז כשתלו אותם, גרינג צעק שמה, פורים תש"ה, פורים 1947, אני חושב.
תשעים וו. קיצור, לפני הקמת המדינה. הם ראו בזה פורים. הנאצים ראו בכישלונם ובתליית עשרת מנהיגיהם את פורים. תשז, תשז זה היה. שנת תשז. שנה לפני קום המדינה. הם ראו בזה פורים. האמת היה שם 11, אחד התאבד לילה קודם, נשארו 10, תלו אותם, וזה היה בראשן הרבה. והם צעקו, פורים. פורים תשעים זין. מי אמר שיעקב צודק, אולי עשיו צודק? מי אמר שישראל צודקת, אולי הנאצים צודקים? שאלה, השאלה אם... כן, אני מבין את זה. ההשקפה האישית שאומרת, אני הוא מרכז העולם, יש לה בסיס. זה היצר החייתי של האדם. היצר החייתי של האדם, או אפילו ילדותי, ילד, הוא לא... אומרים שילדים זה, ילדים הם אכזרים, מכיוון שהם לא מסוגלים לראות על פי הלכה, ילד לא יכול להקנות. ילד, הלכה, ילד קונה ולא מקנה. הוא לא מסוגל באמת לתת. אין לו את המקום בנפש לתת, לאהוב. הוא יכול לאהוב את אמא שלו, כי היא אמא שלו, כי היא נותנת לו. כן? הוא יודע לקבל. למה? זה בריא לו. ילד צריך, ילד עד גיל בר מצווה, הוא אמור לדעת לקבל כזה לגדול. אבל אי אפשר להשאיר אותו שם כל החיים. כן, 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 מצוין, זה טוב. אבל אחר כך העולם לא יכול להישאר עם זה. ברגע שהעולם יישאר עם זה, העולם נחרב. זאת אומרת, אם נניח היינו תלים להיטלר, את התרבות הלקחת לשלוט בעולם, כן? אז מה הוא היה עושה? הוא היה משעבד את כל העולם, כמו שפרעה שיעבד, כן? וכולם עובדים לו, ויום אחד יאכלו אותו. זאת אומרת, זה מלחמת איש ברעהו. כי מי אמר שאתה יותר טוב? למה שאתה תאכל את כולם? אולי אני אוכל אותך. אחר כך יאכלו אותי, והוא יאכל אותו, והוא יאכל אותו, וכל אחד יאכל את השני, והעולם מתמלא דמים ושפיכות דמים. זה מה שקורה אצל הבדואים. זה שוחט אותו, והוא שוחט אותו, והוא שוחט אותו, וזה שוחט, ונקמת דם, והעולם... העולם נחרב מהסתכלות שכזאת. העולם לא נבנה מהסתכלות שכזאת. הם טועים שכך העולם מתפתח, כך העולם נחרב. העולם יהיה ג'ונגל. איך נראה ג'ונגל? ג'ונגל. ההשקפה של התת היא השקפה שבונה עולם. את יכולה לראות במבט על מה בנה ומה החריב. זה השקפה שהחריבה. עשתה שתי מלחמות עולם. מתו בהם למעלה מ-100 מיליון בני אדם. מה זה מתו? נשרפו, נשפחו, נחנקו, נשדדו, נרמסו. עשרות מיליונים. פה השקפה שבונה את העולם, מביאה את העולם לחיוך, לאהבה, לשמחה. אלה שתי השקפות עולם. אבל זה שזה ככה, זה לא אומר שזה האמת. האמת, או, נכון. כאילו כמו שההשקפה שאמרת, שכאילו הם חושבים שהחלשים עשו, כאילו, הוציאו את הרחמים. כן. אז זה שזה יותר טוב, זה לא אומר בהכרח שזאת האמת. מי אמר שזה יותר אמת? התורה אומרת שזה יותר אמת. התורה אומרת שזה יסוד היהדות. כשהילל בא לאותו גוי ואומר לו כל התורה, זה כל התורה כולה. נתינה. זה כל התורה כולה. ובפועל זה גם מביא הרבה יותר שמחה. בפועל זה מביא שמחה. זה מביא בריאות נפשית, זה מביא... התורה שזה מותאם לבריאת העולם. התורה שזה מותאם לבריאה. הגמרא אומרת על הפסוק שכאשר המלך והמן ישבו לשתות אחרי שהם גזרו את הגזרה, כתוב בעיר שושן נבוכה. ואחרי שכתוב ליהודים, מרדכי יצא לפני המלך בלבוש מלכות וכו', כשמרדכי שלט כתוב בעיר שושן צהלה ושמחה.
כשהמן שלט כתוב, ועיר שושן נבוכה, למה? כי כשהמן שולט, מה קורה? כולם צריכים להשתחוות לו. הוא שבע מזה? לא. הוא, כשהוא רואה, כשמשהו לא טוב לו בעין, מלא המן חמה. וכל מה שיש לי, וכל זה איננו שווה לי. כשאני רואה את מו, הכל, כל הרכוש, המיליארדים שיש לי, לא שווה לי. כי הוא בלקחת, מי שבלקחת אף פעם הוא לא שבע. אלוקים לא ברא את העולם שאדם אחד יהיה שבע וכולם ישתחוו לו, וגם הוא בעצמו בסוף לא שבע. אז מה יצא מזה? מספרים על היטלר שהיה לו התקפות עצבים רצחניות מטורפות. הוא לקח, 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 היה האדם הכי עשיר בתקופתו. את הכל הוא עשק. נו, מה יצא לך? היה אדם שמח? לא. זאת השקפה שמחריבה את העולם, היא גם לא מתאימה לנפש. ההשקפה השנייה, היא בונה את העולם וגם משמחת את הנפש. אבל היא ציווי השם. זה לא הציווי, זה הציווי, זה כל התורה כולה, כל השאר הפירוש ההוא, זיל גמור. יהי רצון שתמיד תהיו שייכות לצד הקדושה, לצד של מרדכי ואסתר, שלא יהיה בכם טיפה, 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 טיפה אפילו מהמחשבת המן האגגי, שלא יהיה אפילו טיפה, טיפה מכל הקליפה הזאת של קליפת המן והמלאק. שנהיה תמיד כולנו אחוזים בלהאיר, לתת, עולם חסד ייבנה, אמן ואמן. אמן.